את שומעת? היא פשוט לא מרגישה טוב. נכון, היא בת 15. זאת הייתה שיחת טלפון. ולמחרת, תקשיבו, הקדמנו לכם את הטיסה ואתם חייבים לחזור היום. אני שואלת למה? מה קרה? זה אומר, אנחנו מעדיפים שתהיו כאן. ככה זה התחיל, לפני שנת 93. 4 ימים אחרי שהתחתנו. אנחנו מגיעים לירח דבש, נהנים בירח דבש. מסתבר שכשהגענו כבר, הקדימו לנו את הטיסה, אז אחותי בת ה-15 קצת לא הרגישה טוב. נכנסה לבית חולים והושפזה. בתוך 18 שעות, דום לב, וירוס על שריר הלב, ונפטרה. אבל מה הייתה הדרמה שלנו? שביום שחזרנו מירח הדבש, סיפרו לנו שהיא נפטרה והיום הלוויה. אז ככה התחילו החיים הבוגרים שלי בתור אישה נשואה. אז שמי יפעת מיכאלי לוי, וזה קרה כאילו מזמן, אבל זה אף פעם לא מזמן. אני מהשכול האזרחי. מה קורה בשכול האזרחי? לאף אחד זה לא מעניין השכול האזרחי שלנו. אני איבדתי אחות בת 15. ההורים שלי איבדו ילדה. אבל אין ליווי בשכול האזרחי. זה תתמודד, תמצא מה לעשות. היינו 4 ילדים, נשארנו 3. אני יצאתי באותו שבוע מהבית, אחותי הקטנה נפטרה, 2 חסרות בתוך הבית. איך מתמודדים עם משהו כזה? מה עושים? את האמת? אין לזה מתכון. אם זה היה שכול צבאי, היו מציבים לנו פסיכולוגית, עובדת סוציאלית, סדנאות. בואו נראה איך אנחנו עוזרים למשפחה הזאת לקום ולהתקדם. המזל שלי ושלנו זה שההורים שלי לא הרימו ידיים ואמרו, את המת כבר לא ניתן להחזיר, ואם היא יכלה לעשות צוואה מוקלטת לפני מה היא הייתה אומרת, היא הייתה אומרת, תמשיכו את החיים שלכם כרגיל ותזכרו אותי. אל תעשו שום דבר שיפסיק את החיים שלכם. עכשיו אני זוכרת שעם השנים אתה לומד לחיות לצד זה. אבל אני אישית חטפתי המון חרדות. כשהייתי בהיריון בבן הגדול שלי, ביקשתי שיבדקו את הלב, אולי יש איזה חלק בלב שהוא לא בסדר, כי אם לא היה דום לב עם וירוס על שריר הלב, אז אולי יש משהו בלב. ואחר כך כל פעם שאחד מהבנים שלי היה חולה, וואי, רק שלא יהיה לו חום ונצטרך להגיע לבית חולים, ואז הוא ימות, כי ככה זה. ובלי כלום, בלי הודעה מראש. ומה זה וירוס על שריר הלב בכלל? ואיך זה הגיע? ואיך נדבקים? היא רק בת 15, 4 ימים לפני זה התחתנתי. מה עושים עם כל זה? אז אני כאן בשביל להגיד, צריך ללוות גם את השכול האזרחי, ולא להביט על המשפחה המסכנה הזאת שאיבדה את הילדה, ויש שכנים שעוברים את הכביש כי אולי אנחנו מדבקים בווירוס, ויש כאלה שאפילו עזו ואמרו לאמא שלי, איך את שמה אודם חודש אחרי שהיא נפטרה? והיא שאלה אותם, אם אני אוריד את האודם היא תחזור? אני כבר מורידה את האודם, אני מוציאה את כל האודם מהבית שלנו. אנשים גם לא יודעים איך לקבל מוות של ילד קטן. זה לא הגיוני שמישהו צריך להספיד את הבן שלו, את הבת שלו בקבר. והכי נורא זה שהייתי קלה טריה, גם לא יכולתי להיכנס ללוויה, כי לא מכניסים קלה טריה לפי ההוראות של ההלכה, הדת. וכולם ידעו שהתחתנתי 4 ימים מראש, לפני, כאילו, אי אפשר היה להסתיר את זה שאני קלה טריה. אז הכל לא מסתדר. ואם מישהו היה מלווה אותנו, רק אומר, אני רוצה להסתכל 1 לחודשיים, אני רוצה לבדוק. נשארה לי אחות מעליה, בת 17. היא איבדה את החיים שלה. לא בגרויות, לא צבא כמו שצריך, התפרק לה כל הזה. אף אחד לא ליווה אותנו. ואם ההורים שלי לא היו ההורים שלי ומחליטים שממשיכים עם היש ולא עם האין, ופותחים קרן משפחתית שכל ילד שעבר מסע לפולין קיבל כסף מהקרן, רישיון נהיגה, כל דבר בשביל שזה מה שהיא הייתה רוצה. אבל בואו, נעזור לאלה שאין להם הורים תומכים, שאין להם גישה חיובית לחיים, או בכלל, רק להסתכל, ללוות. תסתכלו על ההבדלים בין שכול צבאי לשכול אזרחי. אתם בטוח תבינו שיש הבדל. אז מאחלת לכולנו בריאות, אושר. עברו אמנם מעל 30 שנה, אבל זו קביעה מאוד חזקה. מאוד מאוד חזקה. לא מאחלת אותה לאף אחד, ובמלחמה היה לנו ממש קשה עם כל החבר'ה מהנובה מהיום להיום שהלכו, וחיילים והכל. אז בואו נהיה קצת ערים לשכול אזרחי. תפסיקו עם כל התפיסות של איזה מסכנים, ואיך נעזור להם, ואולי זה מדבק. למה ההורים שלי נאלצו לעבור דירה? למה?
כדי לא לראות את השכנים ולהיות בלא נעים, כדי לא לעבור ליד בית הספר ולהרגיש לא בסדר. שמרו על עצמכם, על היקירים שלכם, ותסתכלו בבקשה, גם אלה שאיבדו באזרחות מישהו. להתראות.